בנות ובני נוער יקרים, אנחנו נמצאים כבר זמן ממושך בתקופה לא פשוטה. נורמלי לגמרי להיות דואגים, להרגיש אי שקט. נורמלי אם קשה לנו לישון, נורמלי להיות לחוצים או עצבניים. כל זה תגובה נורמלית למצב מאוד מאוד חריג. חשוב שנהיה מסוגלים לדבר על מה שאנחנו חווים, גם מבחינה רגשית וגם מבחינת התפקוד שלנו. יכול להיות שדברים שעוזרים לנו יעזרו גם לחברים שלנו, דברים שעוזרים לחברים שלנו יעזרו גם לנו, ולכן חשוב לדבר על זה. מעבר לזה חשוב לשמור על שגרה, על כל הדברים שאנחנו רגילים לעשות, אוכל, שינה, חברים. לעומת זאת לצמצם בדברים שלא בהכרח עוזרים לנו, כמו חדשות, סרטונים, שלא טוב לצפות בצורה לא מבוקרת, כי לפעמים זה גם יכול להזיק. אם יש משהו שמטריד אותנו ואנחנו לא בטוחים עליו, שווה לעשות שיח עם מבוגר ולנסות להבין מה באמת קורה, כדי שנצליח להבין טוב יותר. בסופו של דבר, אם כולנו נדע לפקוח עיניים מסביב, לראות מי צריך עזרה ולשתף, נוכל לעזור לאחרים ונוכל לעזור לעצמנו. שנדע ימים טובים יותר.